אנחנו רוצים לשוחח עם אחד ממתנגדי הרפורמה, איש פורום למען הדמוקרטיה, מומחה למשפט חוקתי בקריה האקדמית אונו, פרופסור צבי כהנא. בוקר טוב לך, צבי. בוקר טוב, גדי, מה שלומך? בסדר, אתה מתוח לקראת הימים הנוראים בבגץ? אז קודם כל, מחר יש הרי רק דיון, ניקח כמה חודשים עד שיהיה פסק דין. אני סקרן, אני אופטימי, אני לא חושב, אתה יודע, כש... מה זה אופטימי? מה אתה מקווה שיקרה? האמת שאני חושב שהחוק כפי שהוא רחב מדי. מה שאני מקווה שיקרה זה שבגד נמצא דרך להגיד שלפחות ביחס לליבה שלו, שזה סבירות בתקופת ממשלת מעבר, סבירות שקשורה לבחירות. בוא לא ניכנס לסבירות, אתה יודע, כי זה מבוך מלא ניואנסים, והדבר הפשוט הוא שמתערבים פה בחוק יסוד, בלא שום סמכות, זה דבר שלא ייתכן במדינה דמוקרטית וכו', אבל אתה יודע, מה שתיארתי, אני לא יודע אם שמעת את כל ההקדמה שאני אמרתי, הולכים לעשות לדמוקרטיה מת בשלושה מהלכים. קודם יבססו מת בשלושה מהלכים. אני אתאר לך אותו, תסביר לי למה אני טועה. המהלך הראשון יהיה לבסס את כוחם מעל הכנסת, על ידי זה שהם ידונו בחוקי יסוד. המהלך השני יהיה לדחות, בעצם לבטל בפועל את התיקון לסעיף הנבצרות בחוק יסוד הממשלה, כדי לבסס סמכות שאין בשום דמוקרטיה להדיח ראש ממשלה, ואחרי זה הם גם ישתמשו בה. בוא נתרכז באמצע. האם לדעתך זה מתקבל על הדעת באיזשהו סרט שלמשפטנים תהיה סמכות להדיח ראש ממשלה נבחר בגלל איזה אברה קדאברה משפטי? אז קודם כל אני אקדים שכשעדן מפיקתך כתבה לי שאנחנו נדבר על השאלה מי המשבר חוקתי, אז בלי לשים לב, זה קורה לפעמים כשמקלידים מהר, הרי של המילה משבר ברכה לה, ואז ידעתי שכתבה משב חוקתי, ומאוד אהבתי את זה. כי אני חושב שצפוי לנו משב חוקתי של המון מידע. אני לא רואה משבר חוקתי לפני שיש פסק דין. פסק הדין גם הרי לא... הרי הנושא של ציות לא יתעורר מיד, ושנניח שבג"ץ אומר, תיקון לחוק הסבירות לא תקף. אז עדיין צריך לחכות שהממשלה תעשה משהו לא סביר, כדי שמישהו יגיד, ובג"ץ לפסול את זה, למרות שזה לא תקף. הממשלה תעשה משהו לא סביר בעיני השופטים, כי על זה הוויכוח. הוויכוח הוא לא על מה סביר, הוויכוח הוא על מי יחליט מה סביר. אבל אוקיי, אתה אומר, זה ימסמסו את זה וירדים אותנו, אני רוצה לחדד, כי אנחנו ברדיו וזמננו קצר. האם אתה חושב שזה הגיוני שלפקידים תהיה סמכות להדיח ראש ממשלה על בסיס דבר שהם קראו לו נבצרות מהותית ובלי שום בסיס בחוק? אני לא חושב שזה אידיאלי ששופטים ידיחו ראש ממשלה, אבל אני חושב שזה אידיאלי שתהיו כללי משחק בדמוקרטיה. ואני חושב שאם יש לנו מצב, אם צריך לראות פה את העובדות לעומק בעניין הזה, אני נדמה לי שגם הפורום לא הביע דעה, אבל כמו שאתה יודע גם משיחתנו הקודמת, אני חבר הפורום. אבל אתה לא מייצג את הפורום, אבל תמשיך את המחשבה, כן? אז אני חושב ש... בוא ניקח, אני לא אומר שראש הממשלה שלנו עשה את זה, אבל בוא ניקח מצב שראש הממשלה עשה מעשה פלילי חמור. עכשיו, השאלה היא, אתה אומר בוא נחכה עד הבחירות הבאות, והציבור יחליט אם הוא רוצה... מה פתאום, מה פתאום? אני אומר, אם הוא עשה מעשה פלילי חמור, יוגש נגדו כתב אישום. הדבר הזה, אולי להזכירך, קרה, אמנם הוגש כתב אישום בלי שהוא עשה מעשה חמור, אבל באופן עקרוני, אם הוא היה עושה מעשה חמור, הרי אנחנו יודעים שרעיון השוחד, אפילו השופטים אמרו שזה לא רציני. אז בעצם הגישו נגדו כתב אישום על סתם. אבל נגיד שהוא כן היה עושה מעשה פלילי חמור, אז מגישים כתב אישום. אתה מעלה על דעתך שפקיד יגיד לפני משפט, תשמעו, בעצם אני מדיח אותו לפני שהוא מורשע בניגוד לחוקי היסוד. אבל פה גם המציאו עוד אביזר ולקחו את חוק הנבצרות, שנועד באופן ברור למקרה של בריאות, שלא נאמר בשום מקום שיש, שפקיד יכול להכריז על נבצרות גם כשזה קשור בבריאות.
ולקחו את זה והפכו את זה לדבר שהוא בעצם ביטול בפועל של, של המשטר הדמוקרטי. אני נדהם מזה שאנשים לא רואים את זה. אומרים לנו ממש בפנים לפקיד, פקיד בכיר מאוד, היועצת המשפטית לממשלה, תהיה סמכות להכריז על דעת עצמה ועל פי שיקול דעתה שראש הממשלה מודח מתפקידו. אני, אתם מרצים למשפטים, אתם צריכים לצאת לרחוב על דבר כזה. קודם כל, זה לא יהיה, אני יודע שהתשובה הזאת לא תרגיע אותך, אבל זה לא יהיה היום משיק לבדה, זה יהיה כמובן טיעון בבגץ על הדבר הזה, זה דבר ראשון. אוקיי, אז השופטים ידיחו אותו אחרי זה. זה לא, השופטים עכשיו, השופטים מגבים את היכולת של היועצת המשפטית להחליט את זה, כן. אבל, שנייה, אני רוצה לחדד, הבעיה שלך היא שעצם הרעיון של החלטה שראש ממשלה לא קשיר מסיבות לא בריאותיות, זאת הבעיה? או הבעיה היא העניין שזה לא סמכות שמופיעה במפורש בחוק? העניין הוא שיש חוק שעוסק במה קורה כשראש הממשלה מבחינה בריאותית נבצר, זאת אומרת לא יכול למלא את תפקידו. עכשיו המציאו שגם ניגוד עניינים זה יהיה מספיק כדי להודיע שנבצר, שהוא לא יכול למנה את תפקידו, שזה דבר לגמרי אחר. אז התחזית שלי היא שבג"ץ לא הכריז שנבצר מראש הממשלה למלא את תפקידו. ואם כבר טיעון, אני חושב שיותר חזק עשוי להיות, זה טיעון שמסתובב, ודאי שמעת אותו, שניגוד העניינים של ראש הממשלה צריך להשתכלל לא בנושא הנבצרות, אלא דווקא בנושא התוקף של חוקי היסוד. זאת אומרת, זה עוד משהו ש... תגיד, בחיית פרופסור כהנה, יש פה, אתם ניגוד, ראש ממשלה חייב לטפל במשבר הכי חמור שהיה בישראל בעשר שנים, המציאו לו ניגוד עניינים, למרות שזה לא קשור, המשפט שלו לא קשור לרפורמה, וזה הכל קשקוש, בזמן שהנשיאה של בית המשפט העליון הולכת לדון בסמכויות של עצמה. מה זאת אומרת? אז יש צד אחד שעליו חלים ניגודי עניינים, ויש כאילו בני אלים שעליהם לא חלים ניגוד עניינים. אני ממש מרגיש, אני ממש מרגיש שאתם, יש לכם אחריות בתור פרופסורים למשפטים להגיד לציבור, תשמעו, כאנשי מקצוע אנחנו אומרים לכם שעובדים עליכם, פשוט עובדים עליכם, אומרים לכם ג'לבדבדבד, דיבורים שאין להם נבצרות מהותית, ממציאים לכם מושגים שאין בשום דמוקרטיה, כדי לבלבל אתכם, כדי בסוף להגיד לכם שהפתק שלכם לא נחשב. זה לא תפקידכם כפרופסורים לבאר את מה נמצא מאחורי הדברת הג'יברישית במשפטיז. אני חושב שאכן שאלה של ניגוד עניינים, הן ביחס לראש הממשלה והן ביחס לסמכויות ראש הממשלה והן ביחס לסמכויות של נשיאת העליון לפסול את עצמה, זה באמת עניינים מורכבים ולא פשוטים, מפני שכמו שאתה אומר, שמדובר בראשי מערכות חשובות. כן, אתה יודע, נכון. מורכב זה מה שמדריכים בצופים, אומרים שאין להם תשובה. אבל אני רוצה, אני בעיניי אפשר להתווכח על פרט זה או אחר, אבל אני לא מקבל את הגישה הכללית שהרעיון של בית המשפט יש סמכות לפסול חוקים, ולפסול חוקי יסוד זה סוף הדמוקרטיה. אני חושב שהרעיון שיש כללי משחק בדמוקרטיה. כן, יש כללי משחק והכנסת קובעת אותם, הכנסת קובעת את כללי המשחק. אבל בוא, אני זמננו קצר, ואני ובצוות שלי שאלו אותי פה מה דעתך על זה שאחת ממנהיגות המחאה קוראת לחצי העם נאצים, ואני רואה שהקלידו את המילה נאצים עם כל האותיות. אז בוא תענה לנו על השאלה. אני לא חושב שחצי העם בישראל נאצים, אני חס ושלום, אני לא חושב שאפילו עשירית העם בישראל נאצים, חס ושלום. אתה מוכן להגיד את זה במילים ברורות לשקמה ברסלר? אני אמת, היות שאני באמת יותר באקדמיה ופחות בפוליטיקה, ובזה, אז אני פשוט לא יודע, אתה רוצה לצטט לי? מה נאמר בדיוק על ידי מי? שקמה ברסלר אמרה שהיא נגד לדבר עם צד שהוא נאצים, וכאשר יש 11 איש ואחד מהם הוא נאצי, אז כל ה-11 הם נאצים, ושבווריאציה כזאת או אחרת, יזכירו לי בצלת הציטוט המדויק, 20% מהארץ, 20% מהמדינה הם נאצים, פשיסטים, גזענים ולא לגיטימיים. אני לא מייצג את שקמה ברסלר. אני צודק, עדן, אבי, תתקנו אותי אם אני טועה. אני שוב לא מכיר את הציטוט. אני
לא חושב ששקמה ברסלר חושבת שיש בעם ישראל נאצי. היא אומר, אז שקמה ברסלר אומרת דברים שהיא לא חושבת. לא קראתי ולא ראיתי. שמע, פרופסור לפיזיקה, לך תדע, זה קוונטי. אולי היא אומרת, אבל היא לא מתכוונת, זה החתול של שרדינגר, זה הנאצי המתחלף והלא קיים. ביסלומה, אתה תוקף אותנו המשפטנים, מה אתה מסיק למדענים? אני מציק לאנשים שאומרים נאצים ולא משנה במה... מה אתה חושב, האנשים האלה כל חייהם מתעסקים במספרים, פיזיקה, בבריאותנו... בוא, שקמה ברסלר כל חייה מתעסקת בהפגנות, אני לא יודע מתי היא מספיקה להתעסק בפיזיקה, אבל כנראה שיש לה זמן אפילו לזה. תודה רבה לך, פרופסור צבי כהנה, מומחה למשפט חוקתי מהקריה האקדמית אונו, ואנחנו נצא ל...